המטרה של הצלת הרי ירושלים והצורך העז להפיח חיים ולחזק את ירושלים פנימה הביאו להקמת הקואליציה לשימור הרי ירושלים, שבה מאוגדים גופים רבים המזוהים עם שמירת הסביבה והטבע. מאז הקמת הקואליציה במאי 2002 מתנהל המאבק הציבורי בכל החזיתות בשיטתיות ובמקצועיות. אירועים, טיולים בהרי ירושלים, החתמת עצומות, ימי עיון והפגנות שבסופם גרמו ל-16,000 התנגדויות שהוגשו לוועדת התכנון שדנה בתוכנית ספדי לבניית 20,000 יחידות דיור בהרי ירושלים. אנחנו מחתימים התנגדויות לתוכניות האלה כאן בכניסה למתחם. בהצלחה. לא לרוץ. תחושת המאבק הצודק הלך והתעצם עם השנים, והעובדה שב6 לפברואר 2007 בקור ירושלמי של 5 מעלות התאספו פעילים רבים, כשהדור הצעיר מהווה משקל לא מבוטל, וכל מחאתם נשמע במסדרונות המועצה לתכנון ובנייה בשעת הדיונים. את כל הנוער שמגיע להפגנה ביום סגרירי כזה. זו באמת הישורת האחרונה, והיום המועצה הארצית תחליט ותכריע בעניין ספדי. על הפרק לבטל, להקפיא, פשרות. אנחנו לא מוותרים, אנחנו רוצים ביטול טוטלי של התוכנית. יש פה ציבור די גדול שמבין שתוכנית ספדי לבניית עיר בסדר גודל של העיר ה-17 בגודלה בישראל, ממערב לירושלים, תהיה אסון לירושלים. זה משהו שחייבים להיאבק כנגדו בשביל העתיד של כולנו. ומה הסיבה שהגעת לפה בכפור הזה? כי אני מזדהה עם הסביבה ועם ירושלים, ושצריך לבנות בתוך מרכז העיר ולא מחוץ למרכז. לא לדחפור, כן לציפור, לא לדחפור, כן לציפור, לא לדחפור, כן לציפור. אני לא יודעת מה יהיה. אנחנו ממשיכים לקוות שהשכל הישר יגבר, וזה נראה מאוד מאוד אופטימי. המועצה הארצית דחתה את התוכנית, לא הקפיאה אותה, לא הקפיאה חלק, אלא הביאה לביטולה של תוכנית ספדי. הרקע העיקרי להתנגדות שלהם היה הנזק לירושלים, הנזק העתידי לירושלים, בתוכנית שהוכח על ידי דוח של מינהל התכנון, שאיננה חיונית לעיר, שהיא למעשה תוכנית שבטעות יסודה. קראנו לקואליציה, לא הקואליציה נגד תוכנית ספדי, הקואליציה למען שימור הרי ירושלים ולחיזוק ירושלים מבפנים. ציון דרך מאוד חשוב קרה ב6 בפברואר, זה אמצע הדרך. ההרגשה היא הרגשה של אירוע היסטורי, אירוע מכונן, שאנחנו לוקחים כולנו חלק בו, זה מאוד מרגש. זה גם באיזשהו מקום קצת מפחיד, אתה פתאום מבין איזה כוח יש לנו כתושבים, כחברה אזרחית, והאחריות היא באמת כבדה. גם לעתיד, אנחנו מרגישים שאנחנו לקחנו כאן חלק מכריע בעתיד של העיר שלנו.